לאומי שלא יקבל קצבאות ושלא יקבל זכות הצבעה. לא מבין את כל הדיון. אנחנו יכולים להמשיך לשבת שוב ולהמשיך את הדיונים בגיוס חרדים לצה"ל. או שהחרדים פשוט יתגייסו כמו כולם. למה שלציבור אחד במדינת ישראל יהיה פשור משחול? כבר מספר שנים שהרכבת שנקראת מדינת ישראל נגדה את דרכה, ירדה מהמסילה ונוסעת למקום רע מאוד. נוסעי הרכבת, אנחנו אזרחים, מפולגים, מסוכסכים, מותשים, עייפים ומבולבלים. לפני 15 חודשים הרכבת הזאת התדרדרה וירדה לחלוטין מהפסים. הנהג, ראש הממשלה נתניהו וחבריו, חבורה של מושחתים ועבריינים, חלקם מורשעים... סליחה, אתה לא תדבר ככה על ראש ממשלה, אתה לא חבר כנסת. אני אשתחרר משפחה שכולה. סליחה, זה עדיין. בכל הכבוד. לא, זה כנסת ואני אשמור על כל הממשלה. זה לא קשור, זה לא קשור. אני רוחשת כבוד לכל משפחות. לא ידברו ככה על ראש ממשלה בוועדה בכנסת. לא ידברו ככה, לא ידברו ככה, לא ידברו ככה, בכל הכבוד. לא ידברו ככה על ראש הממשלה ועל הממשלה בוועדה בכנסת. יש כאן הורים שכולים, תקשיבו להם. ועדיין, זה התפקיד שלך, אדוני יו"ר, לא שלי. יוצאת לידיעת הציבור, בבקשה לכבד. אל תצעק עליי, תצעק על קריב שצורח עליי. חברת הכנסת גוטליב, תודה לך, בבקשה אדוני. יאמן. חלקם מורשעים בתמיכה בטרור, חשודים בטרור. אנשים שהוא מינה לתפקידי מפתח במדינה, הובילו את הרכבת הזו לטרור. במשך 40 שבועות, המוני אזרחים ואזרחיות יצאו לרחובות, בבקשה, מנהג הרכבת וחבריו להעיד, לעצור, לבחון את הכיוון. אך הוא משיקוליו האישיים ושיקוליו הפוליטיים, המשיך בכל הכוח עד להתרסקות. בהתרסקות הזאת איבדתי את אחותי רינת, את בעל האחים ואת שני בנים. אלון בן 16 ועידו בן 14. אין בעולם הישובו. וכמוני עוד אלפי אזרחים איבדו בני משפחה, חברים, דברים, בתים, זיכרונות, איבדו הכל על מזבחו של בן אדם אחד. אבל מה שמוזר ותמוה, כל כך בעיניי, הוא שנהג הרכבת וחבריו, שהובילו את הרכבת לאסון הגדול ביותר מאז קום מדינת ישראל, תוך התעלמות מאין ספור אזהרות, לא איבדו כלום, כלום. הם לא לוקחים אחריות, לא מבקשים סליחה ולא מתפטרים. לא רק שהם לא איבדו את הכיסא, אפילו את הפגרה של הכנסת הם לא מוכנים לאבד. הלוחמים שלנו ילחמו, חיי המפונים שלי ושל חבריי ימשיכו להיות סיוט, החטופות ימשיכו להיאנס בעזה, והם יצאו לפגרה. איך זה הגיוני? אבל יש לי בשורה לנהג הרכבת וחבריו לקואליציה. לחברת הקואליציה שבאת באוקטובר. אם אתם חושבים שאתם תצאו ללא פגע, אתם טובים. אנחנו, ואני מדבר בשרם פורום משפחות השבעה באוקטובר, שמונה מאות משפחות שכולות, יחד עם משפחות חטופים, עקורים, פצועים, מילואימניקים וכל שאר אזרחי ישראל, שנמאס להם, נבוא איתכם חשבון. אני מנצל את הבמה הזו כדי לקרוא מכאן לראש הממשלה, תגיע להסכמה עם האופוזיציה על מועד בחירות מוסכם עוד בשנת 24, ותחסוך מישראל חודשים של כאוס. אין מצב שהעם ייתן לכם להמשיך לדלג על מה שקרה לנו במשמרת שלכם כאילו כלום. אין מצב שביום השנה לאחותי ומשפחתה אתם תשבו בממשלה מבלי שנתתם את הדין והחזרתם את המנדט לעם. אין מצב. נמאס לנו לחכות שתאמרו את האמת הברורה שנכשלתם. נמאס לנו. ואם אתם לא מסוגלים לקחת אחריות, אז אנחנו כאן כדי להודיע לכם שמבחינתנו אתם מפוטרים. ולכל הצופים מהצד ולכל מי שרואה את הרכבת שממשיכה להחריב כל חלקה טובה, אתם שותפים לפשע לא פחות. אין לנו ואין לכם את הפריבילגיה לעמוד מנגד. ההיסטוריה תשפוט גם אתכם. אני קורא לכל ראשי הרשויות, לכל ראשי הוועדים, לכל המנהלים הבכירים במשק ומשפיענים, ולכל מי שמדינת ישראל יקרה לו, אל תעמדו מהצד, אל תביטו ברכבת הזאת מדרדרת לעוד תאומות. קחו אחריות, גלו אומץ ומנהיגות, ואימרו את המובן מאליו. בחירות, עכשיו. את ההנהגה הכושלת יש להחליף ומהר באנשים איכותיים, שדוגלים בערכים ובשוויון, כולל שוויון בנטל. שיתחילו במלאכת השיקום, על מנת לבנות לנו ולילדים שלנו עתיד טוב יותר. תבעו מועד לבחירות ועכשיו. תודה רבה. תודה רבה לך. אני מבקש לשמור על שקט ולא להתפרץ. זהו.
מספיק עם זה, אני אוציא אתכם החוצה.